שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום נכין תבשיל פתיתים עם עגבניות ובצל. תחילה אני מתגן בשלוש כפות שמן זית בצל גדול חתוך קצוץ עד הזווה. נוסיף שקית פתיתים אפויים 500 גרם, לא משנה של איזה חברה. אני מערבב אותם ומתגן יחד במשך 2-3 דקות. ככה עד שהפתיתים קצת משחימים. שלוש דקות אני מוסיף 4 עגבניות קצוצות. נעביר את האש ללהבה נמוכה. אני מתגן ככה תוך כדי ערבוב 3-4 דקות. אני מוסיף פנימה בערך כוס מים רותחים. יש לי כאן 5-6 עלי בזיליקום טריים מהגינה, נוסיף אותם קרועים. גם טימין, כמה גבעולים. וגם אורגנו, גם כמה גבעולים. אתם רואים, אני מוריד מהגבעול תעלים. נותן איזה ערבוב קל. פנימה בערך חצי כפית מלח, חצי כפית סוכר, שבור את החמיצות של העגבניות, וכפית פפריקה מתוקה. אחר כך אפשר לשפר טעמים אם רוצים, נוסיף עוד קצת מלח אם צריך. אנחנו מערבבים, כבר נראה טוב. בשלב הזה אם צריך עוד מים רותחים אז תוסיפו, אם זה נדבק לכם. ואני נותן לזה להתבשל עוד כמה דקות עד שהפתיתים רכים ומוכנים. כאמור, אם צריך תוסיפו מים רותחים תוך כדי שהפתיתים לא ידבקו. גידלתי את כמות המלח לכפית שלמה, הוספתי עוד מים רותחים, וכאמור אני פוקח עין כך שזה לא יהיה גושי מדי, שהפתיתים לא ידבקו לתחתית. רצוי לבשל את זה בכלל במחוות נונסטיק. אני אקל עליכם את העבודה. ממש לפני סוף הבישול אני מוסיף קצת קטשופ, אתם לא חייבים, מי שלא אוהב. מוסיף איזה 2 כפות, מערבב, ואפשר יהיה להסיר מהאש, להעביר לצלחת הגשה ולהגיש לשולחן. במהלך הבישול הוספתי להערכתי לפחות חצי כוס מים רותחים, לפחות.
אם אתם רוצים, אתם יכולים מההתחלה לשים יותר מים רותחים, אבל לשיקול דעתכם. תראו איזה צבע יפה זה קיבל. יש לנו כאן תבשיל פתיתים עשיר, מגווניות, תוצרת בית, בבזיליקום, באורגנו, בתימין, עשיר בטעמים. פשוט ארוחן, תוספת נפלאה. נעביר לצלחת הגשה ונגיש לשולחן, אפשר להגיש את זה גם ככה. תאש, אם אתם רוצים להיות בטוחים שזה מבושל כמו שצריך, אז אתם יכולים פשוט, כמו שעושים עם אורז, להשאיר את זה ככה מכוסה במשך 5-10 דקות. ולהגיש לאחר מכן לשולחן. אז זהו רבותיי, עוד מתכון הגיע לסיומו, תבשיל פתיתים נהדר עם עגבניות תוצרת גינתי ושפע תבלינים. המתכון יהיה בתחתית הסרטון, אם אהבתם אתם מוזמנים לעשות לייק וכמובן להצטרף לערוץ שקדי הום קוקינג שלכם ובשבילכם. תודה ולהשתמע, ביי ביי.